שלום לכולם. עם פרוס החג השני של פסח אני רוצה לאחל קודם כל לכל בני משפחתי ומכריי חג אביב שמח, חג פסח שמח, חג שבו נצא לחופשי מהקורונה, חג שבו ואהבת לרעך כמוך יהיה הערך שלפיו אנחנו חיים, חג שהאהבה לזולת היא תהיה תמיד נתינה ללא תנאי. אני מאחל במיוחד לכל מתנדבי עמותת כמוך ולכל תושבי מדינת ישראל חג שמח לכם ולכל בני משפחתכם. אני מאחל לכולנו שבאמת נצא מהעבדות, מהעבדות של הרוע, מהעבדות של דברים פוגעניים, מהעבדות של עשיית רע, מהעבדות של כל מה שלא טוב לאנושות. שנצא לחופשי, שנצא רק לטוב, שנצא כל הזמן לאהבה, שנדאג, נכבד את בני הזוג שלנו, את ילדינו, ושהם יכבדו אותנו כמצוות כבד את אביך ואת אמך. חג שמח.